חברים, כאן שלומי מג'לברק ישראל. אוקיי, אז באמת לאור העובדה שמכשיר אייפון 5 הושק באופן רשמי בישראל, וככה אנחנו באמת, אני מניח שכולם שמחים על כך שהוא הגיע באמת באופן רשמי, אפשר להגיד שהמחירים באמת נראים לפחות כרגע סבירים למדי, וגם לאור העובדה שהאתר שלנו בעצם חוגג שנה של פעילות, אפילו שהוא קיים טיפה יותר אפשר להגיד, אבל הוא חוגג שנה של פעילות, ואנחנו גם באמת בזמן האחרון אנחנו יכולים לראות יותר פעילות באתר, וכניסה ותנועה גדולה יותר של אנשים ושל גולשים, בעיקר באמת לאור העובדות שאנחנו ככה עושים לכם את כל ההגרלות האלה לזמן האחרון. אוקיי, אז אני אגש באמת ככה ישירות לעניין. בגלל כל הדברים האלה, ואני מניח שגם יצא לכם לא פעם לראות שאנחנו יודעים להפתיע, ואם הסתכלתם על הסרטון האחרון אז ראיתם שאנחנו עושים כרגע הגרלה על אייפוד טאץ' דור רביעי. אתם יכולים להסתכל בסרטון ולעקוב, ברגע שבאמת הסרטון ייסגר לפי התנאים שקבענו שם אז יוכרז הזוכה והוא יקבל את המכשיר, והם אנחנו רוצים לעשות לכם הגרלה על משהו אחר, כמובן בהתאם למה שקורה כרגע, וזה, כן, חברים, אתם שומעים נכון, זה על אייפון 5, הגרלה אייפון 5 סים פרי בצבע לבן, 16 ג'יגה, מכשיר כמו שאתם רואים אטום לגמרי, לא נפתח מעולם, עדיין עם הניילון על המכשיר, מדובר במכשיר שעובד בכל הרשתות בגלל שהוא סים פרי, מגיע עם כל הערכה שלו, עם האוזניות, עם המתן, וכמובן כל הדברים הטובים שמגיעים בפנים, כל מה שצריך. המכשיר הזה כמובן, כמו שאנחנו כל הזמן חוזרים על זה, יכול להיות של אחת או אחד מכם בחינם לגמרי. המכשיר הזה אנחנו נותנים אותו מתנה, זה giveaway של מוצר. אתם מכירים את הסרטונים האלה ברשת, הם קיימים לא מהיום, זה יכול להיות שלכם המוצר הזה. מה שאתם צריכים לעשות זה כזה דבר, במידה ואתם עדיין לא רשומים לערוץ שלנו אז תירשמו לערוץ שלנו ביוטיוב. אתם צריכים לעשות לייק לסרטון עצמו שכרגע אתם צופים בו, אתם צריכים להגיב, לא משנה מה אתם תגיבו, כל דבר, אתם יכולים לרשום אייפון 5 לבן או אייפון 5 או כל, לא משנה בדיוק מה, פשוט תגיבו בסרטון עצמו. תצטרפו לדף שלנו בפייסבוק, תעשו לנו לייק בעמוד שלנו בפייסבוק, אנחנו נצרף את כל הכישורים האלה בסרטון, וכמובן תירשמו לאתר שלנו, הרשמה לוקחת משהו כמו 10 שניות, זה מאוד פשוט, זה תהליך ממש קצר. תירשמו לאתר גם כדי לראות עדכונים ועוד הגרלות ופרסים שאנחנו נחלק בהמשך. אז אני חוזר על זה פעם אחרונה, אייפון 5, 16 ג'יגה, סים פרי בצבע לבן, יכולות שלכם. תצטרפו, אנחנו נכריז על הזוכה ברגע שהסרטון יגיע ל-3,000 צפיות, אנחנו נכריז על הזוכה באותו יום. שימו לב, תעקבו אחרי הסרטון, תראו שהוא מגיע ל-3,000 צפיות, ובאותו יום אנחנו נכריז על הזוכה, המאושר כמובן, וזהו. זה ההגרלה חברים, אייפון 5. אני הייתי שלומי מג'לברק ישראל, ואנחנו נתראה בסרטונים הבאים. ביי ביי.